אנחנו בשאלון 571, שאלה אחת, זה קיץ 2020 מועד ב', אנחנו כבר בסעיף ג', הוא נמצא למטה, קישור שאלה למטה, אנחנו מתחילים. גרף הפונקציה fx רציף וחותך יציר x בשלוש נקודות, מינוס 1, 0 ו-2, כמתואר בציור. נתון השטח המוגבל על ידי fx וציר ה-x שווה ל-s. מה זה השטח המוגבל על ידי fx וציר x שווה ל-s? תסתכלו, זה המקווקו, השטח המקווקו. הנה, גרף הפונקציה וציר x, גרף הפונקציה וציר x. כל השטח המקווקו הזה, סימנו אותו באות s. s1 הוא השטח הכלוא המוגבל על ידי גרף הפונקציה fx וציר x ברביע השני. זה מופיע בסרטוט. ו-s2 הוא השטח המוגבל על ידי fx וציר x ברביע הרביעי. נתון גם שאינטגרל של fx בין 2 למינוס 1 זה שווה ל-k. הבא באמצעות s ו-k את השטחים s1 ו-s2. בואו נראה. חברים, שאומרים לי השטח s1, מה הכוונה? שטח חיובי או שלילי? הוא חיובי. שאומרים לי השטח s2 זה חיובי או שלילי? זה חיובי, חברים. זה שהוא מתחת ציר x הוא לא שטח שלילי. בואו נסביר רגע. מי שחישב את השטחים s1, איך הוא חישב? הוא עשה אינטגרל בין 0 למינוס 1 ל-fx וקיבל שזה s1. לעומת זאת, ב-s2, שימו לב מה הוא עשה, הוא עשה אינטגרל בין 2 ל-0, פונקציה עליונה שזה ציר x, 0, פחות פונקציה תחתונה, 0, פחות פונקציה תחתונה שזה fx. והוא קיבל את s2. כל עוד אתם מקפידים לעשות פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה, בעיקר פה עם ציר x, תמיד השטח יצא חיובי, הוא יצא חיובי. בסדר? אז בעצם אמרו לי שהשטחים האלה, s1 ו-s2, זה בעצם כל זה זה s. אז אני כבר כותב לי בשוואה אחת. s1 ועוד s2 זה שווה ל-s, מה שהם סימנו. בסדר? השטח הזה ועוד השטח הזה שווה ל-s. נניח השטח הזה 2 והשטח הזה 7, אז 2 ועוד 7 זה שווה 9. לעומת זאת, חברים, כשעושים אינטגרל מפה עד לפה, מה האינטגרל עושה? הוא מחשב את ערך האינטגרל, הוא לא מחשב שטחים, הוא לא אומר מה השטח, אם אתם עושים אינטגרל מ-2 עד מינוס 1 במכה אחת, לא כמו שעשינו פה הפרדה, את השטח הזה בנפרד, שטח בנפרד, הוא לא מחשב את השטח, הוא לא עושה S2 ועוד S1, שימו לב מה הוא עושה, את זה הוא לוקח בחיובי ואת זה בשלילי, ומחבר ביניהם. בדוגמה שנתתי קודם, נניח זה 2 והשטח פה 7, מה הוא עושה? את זה הוא לוקח 2, את זה הוא לוקח מינוס 7, והוא יחזיר לנו מינוס 5. בסדר? אז בואו נראה מה הוא עושה, הוא לוקח את השטח הזה בחיובי, ואת השטח הזה הוא לוקח בשלילי. כמו שנתתי דוגמה. אם השטח הוא 7, השטח הוא 7, הוא כותב מינוס 7, מתום שזה מתחת ציר X. הוא מחשב את ערך האינטגרל. וזה שווה ל-K, כי זה מה שהוא עשה. זה עשה S1 ועוד. את זה שלילי, אז זה מינוס S2, וזה יצא לו, K. מה קרה? קיבלנו מערכת משוואות, שני נעלמים. אז יש לנו, נלך לפי השוואת מקדמים, אתם רואים זה וזה אותו דבר, 1 פלוס 1 מינוס, אז נחבר בין האגפים. S1 ועוד S2 זה שני S1. S2 ועוד מינוס S2 זה 0, נפל, שווה S ועוד K. נחלק ב-2, S1 שווה S ועוד K חלקי 2. זה מה שביקשו לבטא את S1 באמצעות S ו-K, וגם את S2, הולכים לאחת המשוואות, נניח לזו, ומציבים בה במקום S1 את זה. S ועוד K חלקי 2, ועוד S2 שווה S. אני רוצה לבטא את S2, אז את זה נעביר לצד שני במינוס. S2 שווה S מינוס S ועוד K חלקי 2. אפשר להשאיר את זה ככה, בפועל, אבל בואו נסדר את זה קצת יותר יפה, לא רואים אותי, אה? S חלקי 1, במקום S רשמתי S חלקי 1, נעשה לזה מכנה משותף. מה המכנה משותף ל-2 ו-1? זה 2. מה הכלל אומר? אם אתה רוצה לעשות מכנה משותף לשניהם 2, את זה תכפול במה שאין לו. מה אין לו? אין לו 2. ואת זה תכפול במה אין לו.
באחד, זה חסר משמעות, כאילו אותו דבר. שני S, שימו לב למינוס. מינוס, תיזהרו, אחד כפול זה סוגריים. S2 שווה שני S, מינוס S, פותח סוגריים, מינוס K חלקי 2, שלא תעזו לעשות ככה. שני S פחות S זה S, פחות K חלקי 2, וזה S2. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אדע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.